קבע האור בבית הכנסת, האם ניתן לבקש מגוי שירים את החשמל? תשובה, עקרונית, אם המנורות הן נורות של להט, וגם לחלק מהדעות גם נורות של עד, איסורם מן התורה. ויש לנו כלל שאיסור מן התורה, אסור לבקש מגוי לעשות אותו, אלא רק איסורי דרבנן, גם אם זה לצורך מצווה. אבל יש דעה אחת, דעת חריגה, דעת בעל העיטור, שאמר שמותר לצורך מצווה, גם לבקש מגוי לעשות דברים שהם מן התורה. אנחנו לא פוסקים אותו, אנחנו אבל לפעמים מצרפים אותו. מתי? כתב המשנה ברורה, שאם יש צורך של הרבה מאוד אנשים לצורך מצווה, כמו לדוגמה, נפל העירוב בשבת וצריך שהגוי יתקן אותו, אז מותר לבקש מגוי. ומכאן למדנו שכל דבר שהוא מצווה של הרבים, כמו לדוגמה, חשמל בבית הכנסת שנפל, סעודת מצווה של חתן או הרבה מאוד אנשים, בכל המקרים שיש צורך רבים וזה צורך מצווה, מותר לבקש מגוי לעשות דברים מן התורה.